תפילה באמצע היום היום, כי לא רצה את זה לבעלך. 50,000 שקל. לא, אתמול קיבלה נעליים, מה תראה, זה נעליים, זה מתנה ליום הולדת, אז קניתי לה עוד מתנה. הנעליים, חנות בגדים, מה נעליים? לא, היא רצה נעליים, לא, אמרתי, את קמצינים, זה המתנה, אבל היום קניתי לה משהו, עשה, תפתחי, תראי לכולם את המתנה. הפתעה, הפתעה. תראי לכולם את המתנה. אלוהים ייתן לנו רק לתת. איזה יום. זה דור משהו. תראי לקהל. כל הכבוד. מדהים.